חברים יקרים, כאן נועם פוזניאק, המכונה פוזני גיימינג, והיום הוא סרטון חדש. הפעם אנחנו לא, הספר לא פה, קיבלנו חידוש. תסתכלו אצלי את ברוק, ותסתכלו את השחקן שלי דיינמייט 25 חברים יקרים, ואדגר קיצר, הרבה שחקנים פה ודמויות אצלי עלו, גם את פני, והשגנו גם את הסטאר פאוור, כאילו השגנו סטאר פאוור אחד לאדגר, ועכשיו אנחנו הולכים להשיג את ספייק. ושוב אני אמרתי שאני חוסר את כל הנקודות ואת כל הכסף בשביל ספייק. אנחנו עוד מעט אותו משיגים אותו. בשביל להשיג את ספייק. אז אנחנו הולכים להיכנס לדו עם אמס, כי אמס יש לי את הקווסט, וגם עם וגם במוד יש לי קווסט, אז אני בעצם הולך לשים את זה. כי זה דבר בשני הקווסט, זה בעצם לרוב 15 אנשים, אז בעצם אני רואה גם אנשים במודות יש קרוב עם רקלטים. לא אמין, הייתי קרוב. אוקיי, זה אנחנו מתאים לה. אבל מחייב זה דימון מטורף. זה היה דימון באמת. טוב, אני צריך אחד הגרועים. עכשיו שיש לי עוד קווסטים איזה שחקן שמסיים. באמת. איזה מאוד אליו. קודם פייפר ואז כל שאר הדמויות האלה. אז קיצר, אנחנו ניקח את היינק, למרות שהקווסט הוא בעצם להרוג רק 9 אנשים, ואת האמת שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים. לא. לא, מה? אירוע בתחים טוב כל שנייה, צ'יטים. אני לא יודע אם עושים בכוונה, באמת. אימא'לה, ברלי. אימא'לה, מאיפה זה הזדמן? כן, עומד, לא משנה. אימא'לה. אני באמת. מה שחשוב זה שבעצם אני הורג אנשים אוי ואבוי, לא, שיברח. לא. עכשיו. לא מאמין, בדיוק חזר, לא מאמין. טוב, אנחנו בכל זאת עדיין נשאר עם היינק. אוי, יצאתי מול זה, בן אדם נאוס, כאילו באמת. דאבל, אחי! לא משנה, גנב. שאלה דיינמייט? הייתי קרוב. יש! let's go. תשמעו, נראה לי את הקווסט אני כבר השלמתי, אבל עם היינק אני עדיין לא. גבה? לא, אני לא פה. הנה הוא.
תאומים. יש! let's go. גם ווין וגם איזה. יואו! עוד 5 אנשים. 7, בסופו של דבר אני צריך להרוג את 5 אנשים. Fishy. בתכלס אני צריך פשוט להרוג אנשים, זה כאילו המטרה שלי במשחק. אוקיי, זו המטרה שלי לבן לידר לי משחקים פה. וואי, נו כבר! הופה! בבקשה למות. רוצה שנספיק על בן אדם? אוקיי. נראה לי ככה. איזה רשע הוא, באמת שהוא אחד הרעים. איזה רעים בו, איזה רעים. אני עושה רעים, אני עושה נשים. טוב. זה להרוג רק עוד 3 אנשים. ווואו. אימא לאיזה קשה. אני פשוט צריך להרוג אנשים. איזה... אני ישר Shall fire upon you. עוד פעם. זה מוכר הוא באמת, אבל למה? לא צריך להרוג עוד בן אדם. אוקיי, אז תראה אנחנו יש לנו עוד להרוג 2 אנשים בלבד. אז כבר אנחנו יכולים לנצח. תודה רבה חבר'ה, אני עשיתי את שלי. אני את לא פה סתם קודם לא נראה לכם לא מדהים. לא משנה, קח אותו, יאללה. ונתחיל. אוקיי, לא נורא. וואי, מולה נצח, נשבע, אני אתעצבן. טוב, בסדר, נצחנו העיקר. בסדר, זה לא העיקר. העיקר שעשינו את זה. חבר'ה, אני מודה. שעה קוסטיל 200, כי צוחקים עליו. אז איזה קוסט משמעי? על כמה קל. אוקיי, יופי, יופי. טוב, לא אני... נו באמת, אני עוד לא... רציתי לקחת לישון, ואז כאילו...
Rocks, speak to me. רואים שהוא גנב, נכון? ראו שכאילו איך הוא התערב, נכון? כאילו, אני לא טועה. אוי, מעמוד נשבע לי את עצמם. באמת שאני אתחרפן עליו, אבל... תבוא גרמן. זה סתם גם, אבל הייתי גרמן בגנות. The winner, let's go. רגע. בעצם, אנחנו יכולים גם לנצח, אבל לא. I'm detecting seismic activity. גם על הדרך נשלים קווסטים. כן, מי אחראים? כל מלודי. נו באמת, ביירון. עוד איזה מיליון חיים. פרגן לקבוצה שלי. טוב, נראה לי בערך עכשיו אנחנו בערך 13 אוקיי, תשמעו, אנחנו די נצחים, לא? כאילו, לא... איזה עוד אחרת, כאילו... כאילו, אני בתוך... על הכספת, אנחנו מגיעים על הכספת. אני מתפרגן להם עוד. חבר'ה, אנו מכריזים בזאת על הדבר שאני חיכיתי לו כל כך הרבה זמן. אז חברים יקרים, אנחנו מכריזים. די, אל תצחקו עליי, די, זה פדיחו. בלי לבכות, חבר'ה, די, אני הייתי כבר בטוח, סוף השגתי את ספייק. איזה פדיחה, גם כן. תנו לי. ואנחנו מחליטים בזאת על זה. אנחנו יוצאים לעמוד. חבר'ה, אנחנו הולכים לקבל את הדמות המשחקית. הלגנד, my first webinar. The name is a captain. אני לא יכול לומר כך. לי אין מושג. חבר'ה. אני יכול להגיד לכם שבעוד 5% אנחנו הולכים לעשות את הדבר הזה. הדבר החלומי שלנו, שנקרא... יודעים מה? חברים יקרים, 10, 9, 8, 7, 6, 5,
4, 3, 2, 1. חברים, אנחנו השגנו את אשכרה ספייק. וואו, חבר'ה, אתם לא מבינים. לא, בעצם נראה לי יותר פרן. נראה לי יריב לפרן. נראה לי יותר טוב. Another day, another dollar. זה ברור לכם. אז אתם רואים חברים יקרים. רמה 7. ואתם יודעים? הגיע הזמן לתת את מה שרציתי. ואפילו סיימנו את דיינמייט. מה? רגע, מה? הבנתי כרגע את גריף? מה? מה קרה? מה קרה פה? מה? אני אשכרה עשינו אותי. אשכרה ספייק. מפרגן לו חבר'ה, וואו. חבר'ה, לג'נדרי לא משתמש הזה. מחר יעלה סרטון על משחק עם ספייק. אז כן חברים יקרים, זה היה הסרטון מאוד מקווה שנהנתם. אם נהנתם תפרגנו סאב ולייק. עד אז אני אגיד לכם פוזני גיימינג, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, ועד אז יאללה ביי.